חנן? חנן! אי מלא! זיס! איזה טריק עשיתי לך, אה? תגיד לי, אתה דפוק, איפה אנחנו? בדירה של דפנה. רגע, זה, היית אתה? אתה התכתבת איתי, אתה חנן יובל? כן. סיס, בשבילך אני אהיה מי שתרצה. מה אתה דפוק? למה עשית לי את זה? תקשיב, מה אתה צריך את הגריינדר הזה? זה לאנשים נואשים, סיס. בוא נחזור. תראה, תראה איך השקעתי, סיס. די, אתה חתיכת פסיכופה. סתם, אני... סיס, סיס, רגע, חכה, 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 סיס, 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 תקשיב, תקשיב, אני מצטער, תקשיב, אני מצטער שהבלתי אותך. תקשיב, בוא נירגע, יש יין, מוזיקה. שום יין, תיתן לי ללכת. סיס, לא, לא, אתה לא הולך. תיתן לי ללכת, דף. לא, אתה לא הולך. אני רוצה ללכת. למה, שתוכל לפגוע בי עם אחרים? מה? מה, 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 אני יודע שאתה מזדיין עם כולם. תפריר! מה? תפתח לי עכשיו את הדלת או שזה ייגמר רע מאוד. אני לא התכוונתי, אני לא יודע מה אני אומר. לא, תקשיב, אני... סיס, תקשיב, אני לא יכול בלי... לא, אני צריך אותך! אני צריך אותך, אבל לא! לא, נו! אל דבר איתי, ואל תסתור אותי קשר יותר בחיים, הבנת? חתיכת פסיכופת. סיסו, אני לא התכוונתי, סיס! אתם מוכנים להיות בשקט? מה הולך פה? איפה דפנה? אני הולך, אל תפחדי. הוא עשה לך משהו? שובר לי את הלב. אתה והוא? לא. אתם אין לכם אלוהים. אתם מוכנים לעשות את זה עם כל אחד.